כשאתה נמצא בצינור, אתה כאילו מודע להכל בפעד אחת, אבל זה כאילו אתה שמה. ואם זה צינור ענק, אבל ענק, כאילו אתה לא רואה מאיפה מתחיל ואיפה נגמר, אתה פשוט סופג את האנרגיה של הגל. כשאתה יוצא החוצה מהצינור, אתה פשוט צורח. מצד אחד מפחיד, מצד שני זה הדבר הכי קרוב שאתה יכול להגיע לאלוהים. אף אחד לא חושב, אתה חירש, כמה אתה מרוויח, מי אתה, מאיפה אתה, שם אתה מקבל את הכבוד, בזכות, לא בחסד. המון פעמים זה מצב שלי, חתול ועכבר, או שאתה יוצא מהגל הזה, או שלא. קוראים לי דוד הראל, אני בן 50 בתל אביב. אני חירש בשתי אוזניים וגולש גלים מגיל 15. בשנת 2013 עשיתי היסטוריה, גם כחירש, גם כישראלי. עשיתי באליפות העולם לגלישת גלים וחירשים בהוואי, בגלים חזקים מאוד. לשנה וחצי התחרשתי, חום גבוה, דלקת אוזניים, ההורים קראו לי שוב ושוב בשם שלי והגידו שאני לא מגיב רק לפני מכשיר השמיעה, ואני מוריד אותם, אני לא שומע כלום. אותה קשה מאוד זה לשלב קריאת שפתיים יחד עם השמיעה. גם כמובן לא שומע את הגלים או את האנשים, אני פשוט אקשיב לטבע. או שאני התחלתי לגלוש את הסטיגמה. חשבו שחירש גם סוג של מפגר. הגולשים האחרים היו אהבו את זה שאני באתי לגלוש, הם לא ידעו איך לאכול אותי. בשנות ה-80 הגולשים היו קליקות, אבל אני באתי ממקום שאמרתי, אני לא רואה שום סיבה למה אני לא יכול לגלוש. כשאני נכנסתי למים והתחלתי לתאמן לגלוש, הייתי מסתכל על הגולשים האחרים, מנסים להבין איך עושים את זה. גלים גבוהים, הייתי היחיד מהמתחילים, שהיה מתאבד, הייתי לוקח את הגלים הכי גבוהים למעלה, אז הם הבינו שאני עקשן, וכזה. מפתח אופי חזק, ואתה מתחיל להבין שנכון לגבי כל החיים עצמם, זה פשוט הפך אותי ללוחם. האליפות העולם הראשונה שעשיתי אליה ב-2009, פעם ראשונה נחשפתי בוועדת סימנים מכל שונות. אני הבנתי שאני בעצם מתחיל תהליך של יציאה מהארון. זהו שלי כחירש היא לא שלמה אם לא תעשת סימנים. קשיים להיות נשוי לאישה שומעת ואבא לילדים שומעים? זה לא קל, זה לא קל. היום אשתי והבנות מבינות שהשפת סימנים חלק ממני לא חייב לדבר בה כל הזמן, אפשר לשלב אותה עם דיבור, והן לומדות עכשיו שפת סימנים, מקום של בחירה, מקום של שמחה. התחלתי ללמד ילדים ונוער חירשים, להמשיך בזה, זה קשה מאוד בשבילם, כי קודם כל זה מחסום לנגישות לים, מחסום של ביטחון. פתחתי עמותה, ואת העמותה הזאת הקמתי מאפס. איך כספי בלי כלום. ועשיתי הכל מהכיס שלי, כי אני האמנתי במשהו. גולש בארץ ישראל, זה סוג של עונש, כמו נרקומן. הגלים בארץ באים בתקופה קצרה, יום אחד, יומיים ונעלמים. ואז אתה יכול להיות תקוע במשך שבועיים לגלים, ואתה משתגע. אם אתה עובד במשך 5 ויש גלים, אתה מרגיש באבן, אתה מרגיש כאילו הרגו לך משהו בפנים בנשמה שלך. תוצאה מזה הבנתי גם, אני צריך להיות עצמאי. גם כדי לא לתלוי באנשים אחרים שומעים שיגידו לי, בוא אנחנו נעשה לך טובה, אתה עבוד אצלנו. אף שאם יש גלים, אני יכול ללכת לגלוש, ובין לבין לעבוד קשה, לפרנס את המשפחה שלי. בצורה מכובדת כמובן. אני מאמין שאם אתה מאוד אוהב משהו, אתה בונה את החיים שלך מסביב לדבר הזה. תדע לי, אשתי, היא מקבלת את זה, היא מבינה את זה, יכולה ללכת לגלוש.